שלום וברוכות הבאות וברוכים הבאים לעוד חוליה בשרשרת 555 של סיפורים של אנשים מעניינים מבית היוצר של יעל מילו. היום אנחנו בשרשרת מאוד מיוחדת, שרשרת הסרנדיפיטי, ואנחנו נפגוש עוד מישהי כחוליה בשרשרת הזאת. אני נועה ברום, אני הייתי האחרונה בשרשרת, ויש לי את הכבוד לארח כאן את קרן שמש, שגם היא כמוני, תלמידה של דוקטור תמרה טילמן, בקורס שנקרא מולטיברסיזם, יקום מקביל, שבו אנחנו מגלים מה זה סרנדיפיטי, כמו שתמרה מלמדת, נדבר על זה עוד מעט, ומגלים כל אחד את הייחודיות שלו. קרן, יש לי את העונג לראיין אותך. את היי אישה נועה. כל כך מיוחדת. היי! את יושבת בבוסטון, אני יושבת בהאג שבהולנד, ואני באמת שמעתי את הסיפור שלך וכל כך רציתי לשמוע עוד. כי שמעתי הרבה סיפורי רילוקיישן, אבל אחד כמו שלך הוא באמת מאוד מיוחד. עשית שם איזשהו שינוי מאוד גדול בחיים שלך. את גרה עכשיו בבוסטון, אבל גרת בווינה גם קודם, אז את גם מכירה קצת תרבות אירופאית כמוני, ואת בעברך מדענית בכלל, אבל היום את עוסקת ביצירה ובאומנות. תוכלי קצת לספר לנו על זה? כן. קודם כל תודה שהזמנת אותי לפה, אני מאוד מתרגשת להיות פה. נכון שזה אז מרגש להיות פה? מאוד, ממש מרגש. מאוד. אז שמי קרן שמש, אני ישראלית שגרה בבוסטון, כמו שאמרת, שנה תשיעית פה, לפני כן גרתי בווינה, ולפני כן גרתי ועבדתי בישראל. כיום אני אומנית שמייצרת עניבות, בעצם זה שרשראות תכשיטים מעניבות, כשכל אחד, כל עניבה היא ייחודית, מיוחדת, אין אותה לאף אחד בעולם, רק למי שקונה אותה. כן, אז למדתי רוקחות, תואר ראשון ותואר שני מנהל מערכות בריאות. עבדתי בישראל כמה שנים כרוקחת, ואז עברתי בעצם לתחום של מחקרים קליניים, זה מחקרים בתרופות חדשות שעדיין לא אושרו, תרופות שמצילות חיים, תרופות שמאריכות חיים לחולי סרטן ולמגוון מחלות אחרות, בעצם זה מרגישה מעין שליחות בדבר הזה. כשברקע תמיד הייתה אומנות, אבא צורף, תמיד היו תכשיטים בבית, תמיד הגעתי לאומנות וחזרתי ממנה בכל מיני הפסקות, עד שרצף אירועים שקרה, גרם לי לעזוב את הכל. לפני חצי שנה עזבתי את העבודה ואני עוסקת רק בזה. אפשר לשאול אותך אם העניבה שאת עונדת עלייך עכשיו היא אחת העניבות שאנחנו מדברות עליהן? היא בעצם אחת הראשונות, אולי הראשונה. את, כן. את יכולה רגע לתאר לי מה זאת העניבה הזאת? זאת אומרת, ממש להראות לי אותה? איך זה? אני מנסה להתקרב למסך לראות. בוודאי. אז זו עניבה שעשיתי עליה דוגמה עם רוחסן, זה בעצם רוחסן וקריסטל אדום, ועשיתי אותה ככה שיהיה ממש קל לענוד אותה, כי אני יודעת שהרבה נשים לא אוהבות להתעסק עם סוגרים, אז זה ממש עם מגנט, ואפשר ללבוש אותה על כל דבר, זה פשוט משדרג את זה למראה ממש ייחודי ומיוחד. וואו, אז הלבן זה הרוכסן, הלבן זה הרוחסן, כן. והפרח. הפרח זה גם רוחסן, זה רוחסן, ושמתי פה קריסטל אדום. וואו, זה מקסים, חבל שזה רק בזום ואני לא יכולה ממש להתקרב, כי אם אני אתקרב תראו את האישונים שלי, אבל זה כל כך יפה, וזה בעצם נענד כתכשיט. כן, זה נענד כתכשיט, כל העניבות שלי נענדות כתכשיטים. יש לי המון סוגים,
המון סוגים ומגוון מאוד גדול של רעיונות. ואני מקווה שזה בסדר לשאול אותך שזה לא איזשהו סוד מקצועי. העניבות הן עניבות שקונים בחנות, זאת אומרת עניבות גבריות לכל דבר, או שזה משהו שאת מייצרת גם? זה עניבות שקונים אותם, עניבות של גברים שקונים אותם בחנות, ואני עושה להם טרנספורמציה. אני גוזרת אותם, מדביקה אותם, תופרת, שמה עליהם כל מיני אלמנטים, ופשוט כל אחת מדברת עליי, כל אחת שאני רואה, יש לי מעין שיחה איתה, ומשם זה מתקדם לתכשיט. אוי, זה פשוט מקסים, ואני גם שומעת אלמנט של מחזור, אלמנט של נכון, לעשות יותר טוב בעולם, גם לנשים או האנשים שעונדים, אבל גם לעולם. נכון. אז אני רוצה רגע לקחת אותך באמת להתחלה, אה, של מי את, מה את, איפה גדלת, תספרי לי קצת על המשפחה. גדלתי בישראל ברמת גן, אבא היה, הרבה אבא, אבא היה איש צבא המון שנים, אבל גם צורף כתחביב, הוא היה עושה תכשיטים מאז שאני זוכרת את עצמי, וזה כל הזמן היה שם, הוא היה בזמנו הולך לקיבוצים, עושה תערוכות שם, בתקופה שהקיבוצים היו מאוד סגורים לאחרים, יש לו אפילו קופסת תכשיטים כחולה עם, אני חושבת, מאות טבעות קטנות שבילדות הייתי נוברת בהם שעות, נוברת בקופסה הזאת שעות, וגם כל ביקור שלי בישראל אני נוברת בה ומוצאת טבעות וחושבת על שילובים, ובעצם הקופסה הזאת תמיד ידעתי שאני הולכת לעשות איתה משהו גדול, וכשמצאתי את העניבות, אני גם הבנתי שאני חייבת לעשות ליין עם הטבעות של אבא שלי, לשלב אותם ככה בתוך העניבות, כי זה משהו שהיה ממש חשוב לי. אז כן, אז תמיד התכשיטים היו שם, בילדותי גם ניסיתי, אני בעצם מכרתי לו תכשיטים, את הטבעות שהוא היה עושה, ויחד עם האחיות שלי גם הקמנו עסק, עשינו תכשיטים באמת מיוחדים מחרוזים, אני לא זוכרת מי היה עם הרעיון הזה, אבל זה היה באמת מיוחד. אז זה היה שם, כשהייתי בהיריון הראשון לפני בערך 15 שנה, גם הלכתי לקורס עם חרוזים, עם שילובים של חרוזים, ובעצם מהתכשיט הראשון שהכנתי בקורס הזה, זה קיבל הדים, בגלל וואו. המיוחדות של מה שעשיתי, בגלל השילובים של הצבעים שהיו מאוד מיוחדים, ובעצם עזבתי את כל האומנות הזאת של התכשיטים, והגעתי אליה שוב בסביבות תקופת הקורונה. אז שם, בעצם אני שומעת שאת באה ממשפחה, מרקע, שאומנם אבא היה איש צבא, אבל היה לו תחביב שהוא היה כנראה מאוד קשור אליו, כי הוא הכין הרבה תכשיטים, אם אני מבינה לכם, אם עדיין יש לכם, למרות כל המכירות, הרבה תכשיטים בקופסה הכחולה והמיוחדת, וזה בעצם ליווה אותך מהילדות, האהבה הזאת לפרטים, לתכשיטים. אז תסבירי לי אבל איך את מגיעה להיות מדענית בכל הדבר הזה? למה נגיד לא הלכת לבצלאל? אז זה עוד היה חבוי אצלי, כל הנושא שאני רוצה לפתח את זה. אהבתי גם מאוד ביולוגיה וכימיה, ואיכשהו הרוקחות שילבה לי בין כל האהבות האלה של הביולוגיה והכימיה. עם השנים, אחרי שבעצם עברתי את המדינות, וכמו שציינתי עם הקורונה ודברים שקרו לי מאז שאני תכף אפרט, בעצם הבנתי את החיבור הזה, שאני חייבת לעסוק בזה, אני חייבת להיות אומנית, ואני חייבת לעשות תכשיטים משלי. כן. אבל את יודעת, גם רוקחות זה סוג של אומנות מבחינתי. זאת אומרת, החיבורים חייבים להיות נכונים, המדידות חייבות להיות נכונות.
יש בזה נכון, משהו מאוד עדין ומאוד ככה שאי אפשר במסות, אלא אם כן כמובן את חברת פרמסוטיקל, אבל נכון, כשאת עובדת עם לקוחות, את צריכה מאוד את העדינות והאישיות הזאת, את נכון, הקשר האישי הזה. אז אותי נכון, זה לא מפתיע כל כך, תודה. וגם אני רואה אותך, את כזאת את כל כך עדינה וכל כך אנושית וכל כך מתחברת, אז זה מאוד ברור לי. אז, ואחרי הרוקחות, עסקת בזה הרבה זמן? ברוקחות כמה שנים, עד שפשוט הרגשתי שאני חייבת לשנות כיוון. Mm. משם עברתי לתחום של המחקרים הקליניים, עסקתי במחקרים בינלאומיים, כמו שאמרתי, תרופות מגוונות, מצילות חיים, מאריכות חיים, עד לאחרונה בעצם. ו- וזה היה התחום שבעצם העסיק אותך כל השנים האלה, נכון. וזאת הייתה הקריירה העיקרית שלך. זו הייתה הקריירה העיקרית שלי, כן. אוקיי, אז עכשיו אני באמת מסוקרנת, אני מבינה שכילדה עסקת עם תכשיטים, שזה היה בבית, עם אבא וכולי, וגם האחיות שלך וכולי וכולי, אבל אה, אני זוכרת שדיברנו פעם על זה שהיית מקבלת מהאחיות שלך בגדים. נכון, אני בעצם ילדה שלישית, בת שלישית הכי קטנה, ותמיד הייתי מקבלת את הבגדים של האחיות שלי, וחלק מהפעמים אהבתי את זה או לא, אבל הרגשתי נורא לא מיוחדת בהם, אז תמיד הייתי מוסיפה איזה סיכה מעניינת, או איזה סרט, או איזשהו משהו, או איזה ג'קט, או משהו שייתן את הטאץ' שלי. כן, כאן בעצם גם בא הקישור למחזור, למחזור של הבגדים. זאת אומרת, בתור הילדה השלישית במשפחה, מקבלים תמיד מה שקוראים באנגלית hand me down, את נכון, מקבלת את זה, לא כל כך אוהבת את זה, מאוד מאוד ברור למה לא. ולכן הדרך שלך בעצם להתמודד עם זה, זה לשפר את זה, לשים שם נכון, איזשהו משהו קטן, לשנות את זה קצת, לשים סיכה, להוסיף משהו. בדיוק, אה, אם את כמוני ילדת שנות ה-80, אז גם לקרוע משהו, ולעשות ככה איזה משהו שהבגדים האלה יהיו יותר מיוחדים, ואני בעצם שומעת שבעצם יש בו הרבה מאוד יצירתיות בתוך נכון, הדבר הזה. נכון. וגם תכשיטים, הוספת ממש תכשיטים, נגיד רקמת לתוך זה, או משהו כזה, או שזה היה באמת רק על הבגד? זה היה יותר סיכות, עגילים, משהו על זה, זה סיכה על זה, תכשיטים נגיד מאבא שלי, או מכל מיני דברים שמצאתי בבית, כאלה. Hmm. אז אני רוצה עכשיו לשאול אותך על התכשיטנות באמת. מהמם. אמ, האם, כל- אמרת כשהיית בהיריון וכולי, גם למדת תכשיטנות קצת, אז זה בעצם כל הזמן היה ברקע? זה כל הזמן היה ברקע, ואני יכולה לומר שדברים כל הזמן התרגמו לי בראש תמיד לתכשיטים. אם הייתי הולכת, אם הייתי רואה נגיד פרח, או מציירת פרח, או משהו כזה, זה תמיד היה מחשבות איך להקטין אותו ולהכניס אותו לתכשיט. או כל דבר שלא יהיה, הייתי משוטטת בחנויות ומחפשת דברים לא קונבנציונליים, לעשות מהם תכשיט, או אם אני חושבת על איזה צורה גיאומטרית, זה תמיד היה איך זה הולך להיות תכשיט, אבל זה היה הרבה פעמים בראש ולא במעשה. אבל זה תמיד היה שם, תמיד. ועסקת בזה גם, זאת אומרת, מכרת תכשיטים, או שזה באמת היה רק תחביב לעצמך? תחביב לעצמי. עד שבעצם הקורונה הגיעה, היה לי הרבה זמן לעצמי ולמחשבות, וככה להתחבר לעצמי. וערב אחד אני פשוט זוכרת שפתחתי את מה שיש לי, שמתי על הרצפה והתיישבתי והתחלתי לעשות חיבורים, וזה פתח איזה משהו שם, ומאז הייתי
מחזור של לימוד עצמי וחיפוש עצמי. עשיתי תכשיטים מכפתורים, מאור, דמוי אור, מחוטי ברזל, סריגת תכשיטים. בעצם התנסיתי בכל מיני דברים, מה שהוביל אותי זה הרבה סרטונים, הרבה הסתכלות בפינטרסט, והרבה לימוד עצמי, כי גם לא היה לי, אין לי פה איזה חנות שאני יכולה כמו בישראל, ללכת, להתייעץ, ללמוד, זה הכל היה לימוד עצמי. עברתי מדבר לדבר לדבר, עד שבמקרה, ממש במקרה, ערב אחד ראיתי כל מיני אלמנטים מרוחסנים, והעיניים נפתחו לי. אמרתי, זה הדבר, אני רוצה לעשות כאלה. ואז התחלתי לשחק עם זה, קניתי רוחסנים, התחלתי לשחק עם זה, ואיכשהו, גם לגמרי במקרה, התחלתי לחבר את זה בראש, את הרוחסנים לעניבות, והבאתי את זה לידי מעשה, ופשוט, אני חושבת שזו הייתה העניבה הראשונה, פשוט היה לי כזה ניצוץ בעיניים, אמרתי לעצמי, זה מה שאני רוצה לעשות, תכשיטים מעניבות, ושיהיו מיוחדים. כן, ובעצם, זה בעצם מה שהוביל אותי. ואז איך מתחילים ליין כזה? כי בעצם יש פה, מדובר פה בליין תכשיטים, נכון? The Thai Lady, שזה העסק שלך, בעצם רוב המוצרים שלך זה העניבות האלה המאוד מיוחדות. נכון. הן גם לא רק מיוחדות, הן ייחודיות. אין שתיים אותו דבר, נכון. נכון? נכון, אין שתיים אותו דבר. איך מגלגלים מין סוג של תחביב לבעצם עסק שזה מה שהוא עושה? אני לא יודעת, זה פשוט כאילו איך שאני עושה תכשיט אחד, יש לי כבר 7 רעיונות לבאים, ואני פשוט עושה מאחד לשני, אחד נותן לי השראה לשני, יש לי המון דברים על השולחן, מגוון עצום של דברים, תכשיטים שבורים, תכשיטים ישנים, דברים שאני קונה, דברים שאני מוצאת, כל מיני דברים שאספתי עם השנים, חרוזים, פנינים, באמת, כאילו, הכל מתחבר לי ביחד עכשיו. יש לי שאלה על זה, אבל אני רגע רוצה להתנצל על השמש המטורפת שיש פה פתאום בהולנד. כן, אין לי מה לעשות עם זה, אז אתם רואים אותי חצי בחושך, חצי באור, אבל בואו נשמח שסוף סוף יש שמש בהולנד. אז אני רוצה רגע להתמקד על זה, בגלל וכאן אני רוצה גם שאולי ניתן איזשהו ערך מוסף לאנשים שמקשיבים לנו, שיש לכם איזשהו חלום, ויש לכם איזושהי אהבה למשהו, כמו שלך יש קרן לתכשיטים, כשאת מדברת על זה, העיניים שלך זורחות, נכון. פשוט זורחות, ואת מחפשת בפינטרסט, ומחפשת באינטרנט, ואת פתאום עולה על איזשהו משהו, ואת מתחילה ליצור, זאת אומרת, זה ממש מגיע מאיזושהי אהבה מאוד גדולה מהבטן. נכון. אז תני לי איזשהו טיפ, או איזשהו, או באמת, מה קרה לך שבאמת כל כך עשה את זה משמעותי עבורך, שזה הפך לעסק? אני חושבת, בדיוק באותה תקופה השתתפתי ביקום מקביל, על ידי דוקטור תמרה טילמן. בקורס שלנו. והתחלתי, כן, והתחלתי לשים לב לרצף של המקריות שהוביל אותי לדבר הזה, שזה היה מדהים בעיניי, ואני לא כל כך גם שמתי לב לפני כן, אבל כשהשתתפתי בקורס, הדברים התחילו, הסימונים התחילו ליפול, על זה שזה כל הזמן היה שם, על איך שהכל קרה ככה במקריות, ושהגעתי לדרך הזאת ממש במקריות. בואי נספר שזה מה שהקורס עושה. נכון. נכון? אז מה הייתה המקריות הזאת? מה גילית? כי בסרנדיפיטי, לפי תמרה, זה לא מספיק שיש לנו את המקריות. המקריות קורית, היא קורית להרבה אנשים כל הזמן.
צריך גם את נכון, הידע. צריך נכון. לשלב בין המקריות לידע, צריך גם להבין שאנחנו רואים את המקריות הזאת, כמו שאת אומרת, להיות את המודעות. בדיוק, וגם שיהיה לך איזשהו ידע לעשות עם זה משהו. נכון. אז איך זה אצלך? אז זה בדיוק כל הדברים האלה שהתחברו לי, העיסוק בחרוזים בעבר, כל הלימוד העצמי שעשיתי בכל מיני, בעצם מסרטונים וניסוי וטעייה מקניות באונליין, הכל התחבר לי ביחד, זה הידע שלי שצברתי, דברים שראיתי אצל אבא שלי, כל הידע הזה צברתי. מה שגיליתי עוד, זה גם היה במקרה, הזמינו אותי להרצאה בבוסטון, Mm. במסגרת יום האישה הבינלאומי, הזמינו אותי להרצות על העניבות, וכמובן ידעתי שאבא שלי הוא צורף, אבל במסגרת ההכנות להרצאה הבנתי שגם סבא שלי היה צורף, אז סבא שלי היה מתגורר בעיראק, והוא היה צורף למחייתו במשך וואו. כמה שנים טובות, ואחרי שהוא באיזשהו שלב הוא הפך להיות סוחר בזהב, ובעצם כל המשפחה הייתה באה אליו, מי שהיה רוצה תכשיט מזהב או מיהלומים, סבא שלי היה מתווך את העסקה הזאת, אז זה וואו. בעצם, יש פה מרכיב גנטי גם לכל הדבר הזה, שזה גם, שוב אני אומרת, גיליתי במקרה, וזה פשוט הפיל לי כל כך הרבה אסימונים. זאת אומרת, עצם העובדה שהיית צריכה להכין הרצאה, פתאום היית צריכה לחקור, רגע, מה קורה פה? ממש, דיברתי עם אבא שלך וגילית שסבא שלך בבגדד ממש. היה צורף. צורף. אז זה משהו שאני מרגישה שאני מחברת בין הדורות, וגם משלבת את התכשיטים מאבא שלי, שמבחינתי זה נותן איזה ערך מוסף מאוד גדול. זה פשוט מקסים. ו, וכשאת עושה את התכשיטים, את חושבת על אבא ועל סבא, את מרגישה את השרשרת הזאת? מאוד, וואו. מאוד, מאוד. זה ברמת הכל, זה ברמת אם אני מחברת משהו, אז מה אבא היה אומר על זה, ואז אני עושה שיחת וואטסאפ איתו, ואני מראה לו, והוא אומר לי, כן, תעשי ככה ולא תעשי ככה, אולי תחברי ככה, וזה כזה עבודה משותפת, שמזינה את עצמה, ואז הוא אומר לי, טוב, שתבואי לישראל, אני אתן לך ככה וככה, ותעשי עם זה, ובאמת עכשיו חזרתי מישראל עם המון דברים, ואני הולכת לשלב אותם בעניבות חדשות. וואו, איזה כיף. אז, כן, אנחנו גם מדברים בקורס של יקום מקביל ובשרשרת הסרנדיפיטי על זה שבעצם המקריות הזאת ששלובה בידע, וכאן אני גם שומעת שזה ממש ידע גנטי כמעט, כן? נכון, לפחות ידע בין דורי שבאמת עובר ועובר, והאהבה הזאת לתכשיטים והאהבה הזאת ליצירה עוברת אצלכם במשפחה, אז אה, מה שאני בעצם, כמו שאמרנו, התכשיטים שלך מיוחדים, הם גם מיוחדים כי מי חשב שעניבה יכולה להיות תכשיט ממש, כאילו, כלומר, יש נשים שעונדות עניבות, אבל לא ממש כתכשיט כמו שהראית לנו עכשיו, שהוא ממש נכון, תכשיט שממש עונדים אותו עם הקליפס מהמגנט וכל האלמנטים התכשיטיים שיש עליו, וגם אין כזה לאף אחד. זאת אומרת, את נכון, נותנת לאנשים שקונים את התכשיטים ממך להרגיש את הייחודיות הזאת. וכאן בא נכון, האלמנט של השפעה חיובית על אנשים, שגם אותו, נכון, גם עליו אנחנו מדברים בקורס, שהשלב הבא הוא להבין כמה אתה ביצירה שלך, באומנות שלך, בשירותים שלך וכולי, אתה בעצם נותן להמונים, נותן לאנשים איזשהו משהו מאוד חיובי. אני שומעת פה שני דברים. אני שומעת גם את זה שכל, נגיד אישה, אוקיי? אישה שקונה ממך את העניבה, אין עוד אחת כזאת בעולם. נכון, זה ממש נכון, וזה הערך בעצם הייחודי, הערך הסינגולרי שעליו למדנו עם דוקטור תמרה טילמן, שאני מביאה איתי. זה בעצם עניבה שהיא מסוג אחד, אין יותר אחד כזה. הכל מהראש שלי, הכל פרי דמיוני, וכל אחת היא ממש שונה מהשנייה.
נכון. מהמם. וגם, שאלתי אותך קודם על האם זה עניבות, אז אמרת כן, זה ממש עניבות שאנשים שזה היה שלהם, או שאת הולכת לקנות את נכון. העניבות במיוחד, אז איך בדיוק, מאיפה את משיגה את העניבות? בעצם שתי מקורות, אני לא קונה אותן חדשות בדרך כלל, או שאנשים כבר מכירים אותי אז הם מביאים לי את העניבות שלהם, ומקור שני זה, אני מתנדבת בחנות ליד שנייה, ואני ככה, אני קונה את העניבות משם, אני Mm, קונה גם תכשיטים שם, גם תכשיטים עתיקים, גם חלקי תכשיטים, שברים, ומחברת הכל ביחד. זאת אומרת, ממש יוצרת יש מעוד יש. במקום נכון, גם מה לזרוק, שאני, נכון, גם מה שאני נורא מאמינה בו זה כל דבר יש לו את הסיפור שלו, כל עניבה הייתה באירועים שונים, אולי חתונה, אולי איזה משהו נוצץ, אולי איזה אירוע חשוב, mm, וכל אלמנט בעצם של תכשיט, אז יש לו גם את הסיפור שלו, ובעצם אני משלבת את הכל ביחד לתכשיט שהוא בעצמו יצבור עוד חוויות וסיפורים נכון, שלו. נכון, את יודעת, את מזכירה לי שכמו שאת יודעת, יש לי בית ספר בינלאומי לאימון פה בהולנד, ואני באמת מלמדת אנשים מכל העולם. ומה שיפה בבית ספר הזה, שאתה שומע מתרבויות שונות, דברים שונים, ולכל אחד יש גישה שונה לכל מיני דברים. אה, ויש לי שתי תלמידות, אחת ישראלית, שהיא תמיד אוהבת, היא ממש מתגאה בזה שהיא קונה בגדים יד שנייה, ואחת סינית, ש... שאמרה לה פעם, תקשיבי, אצלנו בסין, כאילו האמונה הסינית, זה ככל שבגד נלבש יותר ויותר פעמים, ככה הוא יותר ויותר שמח ומשמח. כלומר, ממש מבחינתה זה, לבגד ממש יש ככה. אנרגיה. והיא אמרה את זה, וראיתי איך הישראלית פוקחת עיניים, כל כך מאושרת, ש... שזה באמת, כל השקיות האלה שאנחנו כאימהות מעבירות מחברה לחברה, הדברים האלה הם כל כך, מבחינתה של הסינית, זה הדבר לעשות. וזה בעצם נכון, מחזור לשמות, כן? אנחנו יודעים כל כך הרבה יש היום, באמת, אנחנו מייצרים בעצמנו את הזבל של עצמנו, במקום באמת להסתכל מה יש ומה עוד אפשר להשתמש בו, ואת בעצם, זה מה שאת עושה, את אומרת, רגע, יש את זה, אני לא רוצה להשתמש במילה זרקו, אבל רק לשם הפרובוקציה. זרקו אלינו לחנות יד שנייה. גם את זה זרקו אצלנו לחנות יד שנייה. ואני עושה מזה את הדבר השלישי הזה, את החיבור הזה, כן, שגם פה יש איזשהו אלמנט של סרנדיפיטי, אומנם בתכשיטים, אבל במקרה הגיעה העניבה הזאת, ממש במקרה ככה, הגיע התכשיט הזה, ולך יש את הידע, ואת היכולת, ואת הרצון, ואת האהבה, לחבר בין כל הדברים האלה, וליצור פה משהו חדש, שיביא לעוד מישהי, או מישהו, המון אושר. ממש ככה. זה בדיוק אני. וואי, זה פשוט מקסים. זה פשוט מקסים, ואני חושבת שאנשים שיקשיבו לך, אני מאוד מקווה שהגלגלים בראש יתחילו להסתובב להם, והם יתחילו להבין שלפעמים תחביב, ממש תחביב, שנים זה היה תחביב, את מדברת פה על תחביב, התכשיטים והסוג של צורפות. נכון, ברגע אחד, כשזה היה נכון, נכון. עם הידע שצברת, זה בעצם הפך לדבר הכל כך יפה הזה שנקרא The Thai Lady, ובאמת עושה דברים מקסימים בעולם. תודה, נכון, זה ממש ככה. אני חושבת שזה מתאים לכל אישה, אם היא אוהבת מראה שיקי, או שמראה אלגנטי, או ככה להיות מיוחדת ולבלוט כ-one of a kind. אז מקסים. כן, מקסים. טוב, עוד סיפור הסתיים בשרשרת 555 של סיפורים כל כך מעוררי השראה מהעולם. קרן שמש, תודה שהיית איתנו, תודה ותמשיכי שאירחת ליצור אותי. תודה בכיף. רבה.